הישראלים כידוע חיים במדינה קטנה ומוקפת אויבים. מה שמפתיע הוא שאפילו במציאות שלא מפסיקה להזכיר את המסכנות והנרדפות של הגולה, יש צעירים שלא רוצים להתגייס ואפילו מצהירים על סירוב בראש חוצות. אני נווה שבתאי לוין ואני מסרב להתגייס לצבא הכיבוש. אני שחר שוורץ ואני מסרב להתגייס לצבא. אני אביתר רובין ואני מסרב להתגייס. אני עינת גרליץ ואני מסרבת להתגייס. איך זה יכול להיות? הייתי חייב לברר בעצמי. עינת, נווה, שחר ואביתר, ילדים טובים מארץ ישראל, נוסעים לשטחים שישראל שולטת בהם, אך לא שולטת בהם, בקטע שבלבל כבר גדולים ומנוסים מהם. אבל הם לא רק מסרבים להתגייס, עושה רושם, הם מסרבים להתבלבל. מתי היית אמורה להתגייס? מה תאריך? 4 בספטמבר. עוד שבוע בדיוק. עוד שבוע? כן, בדיוק עוד שבוע. ממש מוזר שזה כבר קורה, אבל... וכאילו ככל שזמן עבר הבנתי לא רק שאין מצב שאני מתגייסת, אלא שגם חשוב לי הסירוב עצמו, כאילו חשוב לי ההזדמנות הזאת שיש לי כאילו לסרב. אני נכד שקול. סבא שלי נפל במלחמת יום כיפור. כמה שנים לפני זה בעצם אחיה של סבתא שלי הוא נפל בתרגיל. אבא שלי היה חייל בקבע בערך 25 שנים, הוא היום קצין במילואים. צבא תמיד היה משהו נורא גדול במשפחה הזאת. במשפחה של נווה הצבא הוא קטע גדול. בצירוף מקרי משונה, גם בחייהם של הפלסטינים הצבא הוא קטע גדול, ואפילו גדול מאוד. כמו שיספר לנו תכף נידל סלח א-דין בדואי, מנהיג מקומי בקהילה של רועים וחקלאים בכפר קריות, שמיושב ברציפות כבר 3,000 שנה ויותר. طبعا أهم شيء في المجتمعات المحلية المياه والأرض. فالاحتلال بحاول يجردنا من هذه الميزتين أو الضروريتين جدا للحياة. يعني كمثال يعني احنا كقريوت كان عندنا تقريبا 5-6 عيون ماء. سيطر الاحتلال على 4 وبقي نقطتين. فيبدو انه عماله بيحاول يسيطر على العينين المتبقيات، واحدة هي واحدة في منطقة الشرق. تقريبا كل في الأسبوع يومين على الأقل بينزلوا على المنطقة هاي. ممنوع المزارع يفلح أرضه، ممنوع المزارع يستغل هذه المياه، ممنوع المزارع يقرب هنا. وعدا عن ذلك التجمعات المستوطنين يعني في يوم بيجوا 4 ل 5 مستوطنين، هذول بسموهم من تدفيع الثمن أو عصابات بعرف شو بسموهم، بيجوا على التلة هاي وبيحاولوا يعني نقول يأذوا الناس. بيشوفوا حدا ينزل هان مباشرة على تراكترونات ودراجات بينزلوهم بيحاولوا يأذوهم، فبيضطروا المزارعين يتركوا. עבור אנשים שחיים על האדמה, בטח באזור חם ושכון כמו פלסטין, כל בור מים וכל דונם אדמה פוריה הם מפתח קטן וחיוני להישרדות. בור מים אחר בור מים שתתה ישראל מקהילתו של העיקר הילידי הזה, ובעמידה שלו ליד אחד מבורות המים האחרונים שנשארו לו, אחרי מסע השתלטות של מדינה עם לוויינים ומשחטות וטילים ומחשבי על, בעמידה שלו ראיתי אנושיות ויושרה חורכי לב. בתחנה הבאה שלנו, בכפר הכבוש בורין, יחשפו הסרבנים לעוד מטעמים מהשירות שחסכו לעצמם, באדיבות מתנדבת מקומית של בצלם ותושבת של אחד הכפרים הפלסטינים המותקפים בגדה. أنا سلمى من نابلس بشتغل مع مركز بيت سالم باحثة ميدانية ويعني اليوم في بورين اللي أنا بشكل متواصل دائما موجودة هون لأنه الاعتداءات لا تنتهي يعني على المنطقة والمناطق المجاورة. المستوطنين يعني بشكل متواصل دائما بيعملوا هجمات على هون البيوت، كل المنطقة هون البيوت عانوا من هاي الهجمات. طبعا الجيش لما يكونوا المستوطنين نازلين بدل ما الجيش يعني يرجعهم يهدي الوضع، لا بصير مساند لإلهم، بصير يطخوا علينا.
وبصيروا يعني بينزلوا كيف بدي اقول لك زي الوحوش، ما عندهم انسانيه نهائيا، يفتقدوا من الانسانيه نهائيا. يعني اجرام. יש מישהו שיכול להגן עליכם? כאילו, משטרה פלסטינית, מישהו, למי אתם קוראים כאילו? ولا حدا بيحمح لي ولا حدا لا. הגדה רצופה ערים, עיירות וכפרים פלסטיניים לכל דבר, שמכל הצדדים שלהם תקועות התנחלויות שנחשבות ישראל לכל דבר. לרוב הישראלים זה לא נראה יוצא דופן, או שאולי הם בכלל לא יודעים את זה. כשאני הייתי בגיל של הצעירים האלה, לא חלמתי להתעניין במציאות הזו. כששלחו אותי לפשוט על בתים פלסטיניים, הלכתי בלי לחשוב על זה יותר מדי. אבל אף פעם לא ישבתי בסלון פלסטיני ופשוט ניהלתי שיחה בעברית עם חברים שלי. אני חושב שתראי להכניס לכלא קלוסר כזה של מפה, כזה ישראל. כנראה יש לנו מפה ממש כאילו גיאוגרפית של המקום, אין סיכוי. אם לא אמרו לי להכניס ספר, כי המילה פלסטינית הייתה עליו, אז זה לא ייתנו... לא, איזה ספר בגלל שכתובה עליו המילה פלסטינית. זכות החשיבה. משהו רשומת מאמרים של שאול אריאלי, ואני סתם לקחתי את זה, כאילו, סתם לקחתי כמה ספרים למקרה שלא היו מספיק, והבחור בכניסה לקח את הספר, קרא את זה, קרא את הכותרת ואמר, זה לא מוצא חן בעיניי. אז הוא הפך את זה, קראת מאחורה ואמר, זה מוחרם, ושם את זה בזה. והחזירו לי אותו ממש בסוף. יום הגיוס, לפני שבועיים. אני באתי שם, אמרתי, אני מסרב לעבור שרשרת חיול. בהתחלה נגיד איזה מישהו כזה בא אליי וכזה שחק אותה נחמד, הוא אמר לי, אני בצד שלך, זה לא כדאי לך, יהיה לך רע ומסוכן. מי זה שדיבר איתך? זה מישהו שהיה אחראי שם על הצהרות הנאמונים לצה"ל, אני חושב. לא יודע, מישהו שעמד בכניסה לשרשרת חיול. ואז העבירו אותי לאיזה מישהי שכאילו אימה עליי, הייתה כאילו שוטרת רעה. היא אמרה לי, אתה שנתיים לא תראה אור יום, אתה לא תראה את אמא שלך, אתה לא זה. ואז משם העבירו אותי לדבר עם איזה בחירה שם, לא יודע, איזה קצינה. ואז היא התחילה לבקח איתי פוליטית, היא אמרה לי, אם היית גר בדרום, לא היית חושב ככה. כמה זמן זה נמשך? כל דבר כזה כמה דקות, אבל לפני כל דבר כזה מחכים הרבה זמן. אני לא חושב שאני נכנס לכלא וזהו ככה, אנחנו נכנס לכלא ויגמר הכיבוש. אבל אני חושב שיש פה משהו שלדעתי הוא עוול מוסרי, ואני בתור אדם שמנסה, כמו רוב בני האדם לדעתי, או מקווה לפחות, לפעול באופן מוסרי, אני לא יכול לשתף פעולה עם הפשעים האלה. סתם ככה, אם שואלים, הייתי אומר שיש לי נטיות לשמאל. אם באמת שואלים, אז הייתי אומר שאני מאוד שמאל. אם הייתי צריך לומר את זה במילה אחת, אז הייתי אומר אינטרנציונליסט, בינלאומני. אני הייתי רוצה לראות את כל בני האדם מאוחדים תחת שלטון אחד, מאוגד, וזה נובע מתוך האמונה המאוד בסיסית שבסופו של דבר כל בני אדם הם אותו הדבר, וזה לא משנה אם אני גר בישראל או באינדונזיה. התפר שבין העולמות קצת נפרם לי בסיור הזה. בין השירות שלי בשטחים לסירוב של החבר'ה האלה, ובין הישראליות הכל כך נוכחת שלהם לעמדה הפוליטית שעושה אותם אורחים רצויים מפלסטין, ובין שני הצדדים של הגבול הבקושי קיים, והכל כך קשיח שבין כאן לשם. יש לכם תפיסות מאוד מוצקות לגבי המצב. כאילו מה שהכי מסקרן אותי לשמוע זה, כי נגיד שאני מגיע לגדה, אני מתעוררים בי כל מיני רגשות. מה אתם מרגישים כשאתם עומדים על הגג של האישה הזאת שם בבורין? כאילו, זה מפעיל אתכם רגשית? זה קטע, כאילו חזרנו אחרי לתל אביב וזה מרגיש כאילו זה מין מבלבל כזה מה השקר ומה האמת. כאילו זה מין תחושה של זה כל כך מנותק אחד מהשני. כן, ההפרדה הזאת היא שזה קצת כאילו כשנמצאים שם, אז זה מרגיש כאילו תל אביב זה איזה המצאה בדיונית, וכשאנחנו כאן, זה מרגיש כאילו מה שקורה בגדה המערבית זה סיפור שלא קשור. זה כאילו מין... זה מוזר שזה כאילו באותה מציאות. אני לא רואה את זה משתנה בשום זמן קרוב. הממשלות הולכות ומקצינות את המדיניות שלהם, יותר ויותר מתעלים עליהם משאבים. ואני לא רואה את זה משתנה בקרוב. אני רק רואה עוד סבל, אז אני בעיקר מיואש מזה. לעמוד על הגג, לי זה עורר הרבה כעס. הרבה מאוד כעס. כי אני שומע את הסיפורים ואני חושב איפה אותם חיילים גיבורים ערכיים שאמרו לי ששומרים עליי בגן ובבית ספר ובחטיבה ובתיכון, אמרו לי שאני צריך להיות כמוהם. אותם חיילים
הם תומכים, הם מאפשרים, הם מגינים על אותן מיליציות אלימות של מתנחלים. זה הרבה כעס שזה מעורר בי וגם הרבה עצב. לאו דווקא, הייתי אומר, ייאוש, אבל הרבה עצב על איך שהחברה שלנו הפכה לזה. הגדילה המסיבית של התקלות במאחזים לא הייתה קורית אם לא היה גיבוי של הצבא, של המדינה כמובן, ואני חושבת שבסוף זה צבא עם, ובלי עם אין צבא. יש איזושהי אחריות לפתוח את העיניים ולהסתכל מסביב ולא להסכים לפעול עם מה שפוגע בזכויות הכי בסיסיות של בני אדם. עינת, נווה, אביתר ושחר לא התגייסו. הם ילכו לכלא הצבאי ויצאו ממנו, יש לקוות, עם זיכרון לא טראומטי במיוחד. אולי החברה הישראלית צריכה להסתכל קצת על הרביעייה הלא סודית הזאת, וקצת להקשיב לה, ולפלסטינים של בורין וקראיות ואלף מקומות אחרים. ואם לא תקשיב, כמו שדי צפוי שיקרה, נוכל להגיד להם תודה שהצילו קצת, טיפה, מאחד מהבורות השואבים האחרונים של כבוד עצמי שהכיבוש הותיר לנו. אני מאוד מאוד שמח, אני מרגיש שיש לי הזדמנות ומזל רב, שיש לי את היכולת לתת משהו בעד האידיאל שלי, שיש לי את היכולת להקריב. אני מחכה לזה.